יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבא. ציטוט: בגלגול הבא שלי אני רוצה לחיות את חיי לאחור. אתה יוצא מן המתים ומתחיל את החיים. אתה מתעורר בבית אבות, מרגיש טוב יותר מיום ליום, עד שהם מגרשים אותך משם כי אתה מרגיש טוב מדי. הרעיון המצוין הזה של וודי אלן כמעט ומתגשם בבית אבות אחד בירושלים. בחודש האחרון מתרוצצים שם ילדים בני 80 ו-90 במשחק ענק שגם זקני ירושלים לא ראו כמוהו. יגאל מוסקו הצטרף למשתתפים וחזר עם מסקנות אופטימיות. המשחק שמטריף את הדיירים נקרא חפש את המטמון, אבל הקשר למה שרובכם מכירים הוא די רופף. 4 קבוצות דיירים מתחרות ביניהן על כתב חידה שצריך לפצח, ועל משימה שבועית שצריך לבצע, לצלם ולהעלות לפייסבוק. הקבוצה שתזכה להכי הרבה לייקים תנצח את המשחק כולו. מה רצית? אני לא מבין, מה הולך כאן? זה מה הולך? אנחנו מסעדה מזרחית. למה? מה זה למה? תבוא מהר, אמרה לי חברה ירושלמית בטלפון בהול. יש פה מלא זקנים שעפים על עצמם. ראשי תיבות של היישוב המערבי ביותר במדינה. אז אם את יורדת מאשקלון, כרם שלום. ראשי תיבות זה תפשין. הבנות האלה קוראות לעצמן הטלנטד וואנס. הטלנטית הזאת גרה כאן כבר 20 שנה. דוקטור מרתה בן אסה, בת 95, הייתה הרופאה של ילדי באר שבע. אנחנו מחפשים עכשיו את האות ה-13 באלפבית היווני. את טובה באלפבית היווני, זה בטוח, מרתה. אנחנו סומכים עליי. אני יכולה... השלישי? תראי זה? 13. הגוגל מוביל אותן למבוי סתום. בזמן שהטלנטיות הצעירות מתעקשות להמשיך ולהסתבך באינטרנט, דוקטור בן אסה פונה לידידת נעוריה מאמסטרדם, הבריטניקה. אנציקלופדיה בריטניקה היא מוציאה, שבי. גם בקומה למטה אוכלים קש עם האינטרנט. אני בגוגל נכנס. לא, אז גם אני אכנס דרך יוטיוב, תיכנס אולי שם, במקום לעשות את העקיפה. את מרגישה את ההתרגשות סביב החפש את המטמון, או שלא מדברים? רק על זה מדברים, ועל הפייסבוק, פתאום הם יודעים מה זה פייסבוק. אין לנו את ההמשך. בת יעקב זה דינה בתוספת שם משפחה של השיינפלד הרקדנית. לדינה קוראים שיינפלד. נכון, אז רגע אחת, אבל אסור לנו דרך המשרד, כי אם זה דרך המשרד, ידעו אנשים. אני הולך לשאול את דינה, ביי ביי. דינה ביי. המלי שלי, קוראים לך השם משפחה שיינפלד? שיינפלד. מה קרה במזל? זה סוף, תשתיקים, זה סוף. בחייאת אברהם, אתה באמת חושב שהטלנטיות לא עלו על זה? הן כבר בשלב המשימה, מכינות לדינה מנה יפה. אנחנו לא מדברים על זה בבית. מי זה אנחנו? אני ובעלי. פשוט אנחנו בקבוצה של בעלה, ואנחנו בבית לא מדברים. אני לא ידעתי עכשיו, אני שומעת שהם פתחו את זה. כמה שנים אתם נשואים? 59. 59 שנים? ועוד יש לכם על מה לדבר? לפעמים. בינגו. הטלנטיות פיצחו את העניין ראשונות, וגם גרפו מהנכדים בפייסבוק הכי הרבה לייקים. הפרס הוא יום פינוק בספא, אבל 3 הקבוצות האחרות לא לקחו קשה את ההפסד. החיים הם מה שקורה בזמן שאתה מתחשבן, ולכן אברהם לא יבזבז צער על ילדותו העבודה בבור. פורטונה מחייכת כמו שלא חייכה 50 שנה, ורק ליבה של בלה נצבעת מדי פעם על שהחמיצה את יהודה האמיתי. פעם רציתי, אני מבייש להגיד, אבל
רציתי פעם להיות גם במוסד. למה? פעם דיברו איתי. כן? כן. מה, רצית להיות מרגלת? לטובת הארץ, הכל. הכל לטובת הארץ. אני לא רוצה לחשוב מה זה הכל. הכל.